Pas moi, je suis dans l'innocence. Tamid, la première fois que je fais ça. Tamid, pas emotionnel. ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם. אלוהינו מלך העולם. אשר קידשנו במצוותיו. אשר קידשנו במצוותיו. וציוונו. וציוונו. על. על. נטילת. נטילת. לולב. לולב. ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם. אלוהינו מלך העולם. שהחיינו. שהחיינו. וקיימנו. וקיימנו. והגיענו. לזמן הזה. אמן. זה המצוות. תפילת לולב. פתיחת עוגה, נברך. על ברכה על העוגה מזונות וגם נברך לישי בסוכה שזה גם מצווה מאוד חשובה אז אתם רואים? מצווה גוררת מצווה אתם כבר, אנחנו גוררים אתכם תהיו זהירים וזה? צריך לקחת? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לישב בסוכה לישב בסוכה בחגך והייסח שמח הרי די יא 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 מה יא יא מה יא יא דדה די יא יא מה דדה די מרי די יא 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 Ay-ya-ya, ma-ya-ya, ay-ya-ya, ma-ya-ya. Elle a 12 enfants et quand on la regarde, on dit c'est pas possible. Okay. Là, c'est l'horloge qui dit chaque enfant est une heure. C'est trop bien ça.